אלעד חלפון, מנהל תחום חדשנות ואנרגיה ביחידת המדען הראשי במשרד האנרגיה. הוא ידבר על המהפכה בתחום הדירוג, על הדרישות הרגולטוריות ביום שאחרי אישור התקן, על כל השינויים שנכנסים לתוקף, על ההשלכות, על החובות, הזכויות והמועדים. בבקשה. שלום כולם, תודה רבה. תודה שהגעתם. נפתח בלהגיד שקודם כל תודה לכל האנשים שעוסקים בתחום הזה, בתור מישהו שמהנדס בעולם מערכות הזרימה האלקטרוכימיות, שקיבלתי את הנושא של דירוג אנרגיה במבנים. נפתחה דלת לעולם שלם של אנשים שאכפת להם. אני חושב שכל אחד מהיועצים שעבדתי איתו, האנשים שיצא לי לעבוד איתם פה ובמכון התקנים, אכפת להם ממה שהם עושים. וזה מדהים, וזה לא בנאלי, זה לא קורה בכל תחום. ומכל השיחות בין אנשי מקצוע ובעניין כאלה ואחרים, עלה הרבה פעמים השאלה האם המהלך הזה שאנחנו עושים פה נדרש. כלומר, יש אנשים שאומרים, חברים, חייבתם דירוג אנרגיה במבנים, זה לא קורה מספיק טוב, זה לא מגיע לרוכשים, זה לא משפיע על השוק, אנחנו לא רואים את המטרות והיעדים של התייעלות באנרגיה מושגים, וזה המהלך הזה מה שהוא אמור לפתור ולתת לו מענה. מהצד השני גם היו אנשים שטענו, כבר חייבתם דירוג אנרגיה, אתם סתם מייצרים לנו פה עוד ניירת. אז אני שייך לטיפוס הראשון, אני חושב שהמהלך הזה הוא מאוד מאוד חשוב, ויותר מזה, המועד הנכון שלו הוא עכשיו, שעבדנו על הכנס הזה, והתקנות נכנסו עכשיו, כמובן שגם שנה חדשה בפתח, גם חנוכה וחג האורות והתפקחות, וכולנו יודעים שדירוג אנרגיה במבנים, כמו דירוג אנרגיה למוצרי חשמל, צריך הרבה שנים, שנראה את התוויות, שנכיר אותם, שזה ייכנס למודעות של האנשים, וזה בדיוק מה שהמהלך הזה מנסה לעשות, להוריד את התוויות האלה ואת הדירוג מרמת הקונספט לשטח עצמו, ואני חושב שהתקופה הזאת גם שאנחנו רואים שינוי בשוק הדיור, ויכול להיות מעבר משוק של מוכרים, שהרבה פעמים גם הרבה אנשים מאוד מוכשרים אמרו, מי שרוכש דירות היום רוכש מה שהוא יכול. אולי את הכתובת שהוא היה רוצה, אבל בטח שלא בוחר לפי איכות הבנייה או דירוג הבניין, ואולי עכשיו שאנחנו רואים מעטה ואולי שוק של רוכשים, אנחנו כן נראה אנשים שמתחילים להתעניין יותר, מבקשים יותר, וזה הזמן הנכון לעשות את זה. אני מצטער, אני לוקח אותנו גם מהעולם הקצת יותר מקרו והאידיאולוגי לעולם הטכני, ואני אצלול קצת פנימה לתוך העומק של מה הדרישה ואיך זה מתבטא במה שעשינו. אני אגע בתוספת לחוק המחר עצמה, איך היא נראית ומה היא אומרת, תקנות מקורות אנרגיה ואיך הן מחייבות את הדירוג ואת השימוש במערכת של משרד האנרגיה, חובת הדירוג מטעם התקנה לבניית בת קיימה, איך שלושת התקנות האלה משלימות, וזה שורה קטנה אבל זה חפירה רצינית, תהיו מוכנים, זה השלבים והדגשים של כל נושא הביצוע הדירוג, אל תדאגו, הדברים האלה בסוף יהיו באתר משרד האנרגיה והם נגישים לכולם, ובסוף מועדים מחייבים. אז דבר ראשון, ואני מקווה שאתם רואים טוב, אבל זה התיקון ספציפית לצו מחר הדירות, מה שהדגשתי פה זה מה שחשוב בפועל, בסדר? כל פעם שנמכרת דירה לטופס המחר מתווסף הסעיף הזה, 631, האם בוצע דירוג אנרגיה ליחידת הדיור? בהתאם לתקנות מקורות אנרגיה, בסדר? תקנות מקורות אנרגיה הן מה שקובעות מה הוא דירוג אנרגיה ליחידת דיור, ובטופס נדרש המוכר להודיע לרוכש שבוצע דירוג, כן או לא, בהתאם לתקנות. הדבר השני, זה לא נגמר פה, אם בוצע דירוג, אתה לא רק אומר כן בוצע, אתה מוסיף את תווית דירוג האנרגיה לטופס המחר, וזו משמעות מאוד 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 גדולה. הדבר הבא, תקנות מקורות אנרגיה, זה בעצם התקנות של המשרד, התקנות שלנו, כבר מ-2020, שמגדירות מהו דירוג אנרגיה ליחידות דיור, איך עושים אותו ומה נדרשים. ההגדרה עצמה פה, הדירוג של יחידות דיור לפי צריכת אנרגיה נדרש להיקלומה, כפי שנקבעו בתקן, בסדר? התקן הוא תקן ישראלי 5282, חלק אחד, מהלך מאוד משמעותי שמשרד האנרגיה קידם וקורא היום בהובלה של רחל בקר, צוות מומחים ותהליך מאוד מורכב שמתבצע במכון התקנים.
ירחיבו עליו בהמשך, מהם השינויים לתקן האלה ואיך אנחנו מעדכנים ומביאים אותו לגרסה מודרנית יותר. אבל שוב, דירוג באמצעות התקן הזה הוא דירוג אנרגיה ליחידת דיור. עוד דגשים שהם חשובים באותה תקנה זה שמוכר לא יציג לקונה דירוג אנרגיה שלא קבעה מעבדה, מעבדה מוסמכת על ידי הרשות להסמכת מעבדות, לא כל אחד יכול להסמיך, רק מי שמוסמך לזה, והדירוג יוצג באמצעות תווית, בסדר? לא איך שבא לי, אני לא מוסיף איזשהו ספרה, אני לא אומר איזשהו ערך, אני מציג תווית שאושרה על ידי מעבדה, והתווית הזאת היא אך ורק תווית שעברה דרך המערכת של משרד האנרגיה. אל תדאגו, כל מי שלא מכיר, אנחנו נציג את המערכת, אנחנו נציג איך עובדים איתה, יש פה סשנים מאוד מקצועיים ומומחים שידברו על כל הפרטים האלה לעומק. אבל שוב, התקנות מקורות אנרגיה אומרות שדירוג באמצעות התקן הוא דירוג ליחידת דיור, שמוכרים דירה מחויבים להציג אותו, סליחה, זה עוד לא חיוב, שמוכרים דירה את התקן הזה מציגים באמצעות תווית שהופקה על ידי משרד האנרגיה במערכת של המשרד. אני קצת עולה לפעמים הנושא של אני מחויב בדירוג למבנה בתקן לבנייה ירוקה, אני לא בהכרח מחויב לדירוג של יחידת הדיור. מסביר בצורה חד משמעית, זה לא נכון, בסדר? תנאי סף לדירוג אנרגיה של בניין שלם, הוא שכל יחידות הדירוג בו עברו דירוג, בסדר? שוב, הדברים, התקן התפרסם בקרוב עם הרבה תוספות ועדכונים, אבל זאת מהות שחשוב שנבין וכמה שיותר מהר, גם לפני שהדברים עצמם פורסמו ונכנסו לתוקף. זאת התווית כפי שהיא מופיעה בתקנות מקורות אנרגיה, והתוויות האלה גם, שוב, מתועדות במערכת של משרד האנרגיה, זה לא שכל אחד מותר להדפיס אותם, גם אם הם נבדקו על ידי מומחה, אך ורק דרך המערכת. אני נוגע פה בעצם בתקנה השלישית, התקנה לבנייה בת קיימה, שהיא חלק מאותו מכלול שמייצר את החיוב. התקנה לבנייה בת קיימה קובעת שמחויבים ליישם את התקן לבנייה ירוקה, 5281, בהתאם לטבלה, יש טבלה מסודרת, אני מניח שרובכם אנשי המקצוע מכירים אותה, מבנה מגורים, רבי קומות, מחויבים כבר ממרץ 2022 בכוכב אחד, בהמשך ב-2023 יחויבו גם מבנים בבנייה רוויה, ובעצם מי שרוצה לעמוד בתקן, כל המבנים האלה במועד שיהיו מחויבים, מחויב לדרג את המבנה בדירוג אנרגיה. בסדר? לא בחירה, מחויבים דירוג לפי C. יש עוד תוספות שמאוד רלוונטיות, הן מחייבות בהליכי הרישוי. אנחנו מקווים שלא יוקמו מבנים שלא עומדים בתקנה הזאת במדינת ישראל, הרשויות המקומיות ורשויות הרישוי אחראיות על הדבר הזה. הנושא הזה הוא מוכר לכולם, גם שיפוץ של תמ"א או שיפוצים שמוסיפים חלקים נרחבים למבנה, גם נדרשים לעמוד בתקנה. אם אני רוצה לחבר רגע את כל מה שאמרתי עכשיו יחד, אז יש לנו את הדירוג אנרגיה למבנה מגורים, בסדר? שהוא מחויב במסגרת התקנה לבנייה בת קיימה והתקן לבנייה ירוקה. אם אני מבצע דירוג אנרגיה למבנה מגורים, אני בעצם מחויב על ידי תקן 5282, והכוח שלו הוא מתוקף תקנות מקורות אנרגיה, אני מחויב לדרג את יחידות הדיור במבנה ולהפיק תוויות באמצעות המערכת של משרד האנרגיה. וזה השלב הפינאלי, מה שנכנס לתוקף אתמול, במידה ובוצע דירוג, אני חייב להעביר אותו לרוכש. לא עוד מצב שבו מי שתכנן ובנה את המבנה, הוא מי שרואה את הדירוג, וזה, אגב, זה טוב, זה משהו מאוד משמעותי שגרם לבנייה של מבנים איכותיים יותר במדינה, אבל עכשיו גם הרוכשים מקבלים את המידע הזה, הוא לא נשאר יותר רק בידיים של מי שבנה את המבנה או היזם, אלא הוא עובר ממש לרוכשי הדירות, כבר כחלק מרכישת הדירה, ואנחנו מקווים שהמהלך הזה יגיע לכל הרוכשים שידעו שדירה בבניין ירוק מגיעה עם דירוג אנרגיה גם ליחידת הדיור, לא רק למבנה. אני יודע מה הביצועים ומה איכות הדירה שלי מבחינת דירוג אנרגיה. עכשיו אני אגע קצת בשלבים, תסלחו לי, אני לא אעמיק פה, אבל שוב, יהיה גם זמן שאלות בסוף, וגם אם יהיה צורך, אנחנו
נעלה וניתן עוד מענה לשאלות מהמשרד. אבל אני מדבר פה כרגע על שלוש אופציות לדרג מבנה. בסדר? אופציה חדשה היא בבניין חדש. אגב, אני לא נכנס פה להגדרות התקן שיעשו את זה אחריי או המערכת תביא את עצמה. אני מדבר פה רגע ברמה הכללית של תקנות מקורות אנרגיה, התווית, ואיך זה עובד מבחינת משרד האנרגיה. אז יש אופציה אחת, היא האופציה הכללית, מה שכולם מחויבים עכשיו, זה על בסיס תוכניות ומפרטים בבניין חדש. זה אומר, אנחנו מאשרים תוכניות, התוכניות האלה, עוד רגע אני אגע גם קצת איך הן נבדקות, ובעצם זה על בסיס תוכניות ומפרטים. אופציה וולנטרית היא על בסיס בדיקות ביצוע. בדיקות ביצוע זה דורש הגעה לשטח, ליווי של המבנה בתהליכי הבנייה שלו, ירחיבו בהמשך, וזה וולנטרי, אבל הרבה יותר מעמיק. ואופציה נוספת זה בדיקת הביצוע בבניין קיים, כלומר לבצע דירוג לבניינים שהם כבר קיימים היום, לא במבנים חדשים. אני מקווה שברור לכולם שכל מה שאנחנו מדברים עד עכשיו זה על מבנים חדשים. כתבתי כיום וולנטרי, כי היום זה וולנטרי. אולי בעתיד לא. שלבים, די בפשטות, ודבר ראשון, בשביל לעשות דירוג אנרגיה אני צריך להתקשר עם מעבדה, להגיש לתוכניות ומפרטים בהתאם לתקן ולדרישות של מערכות משרד האנרגיה. זה, כל זה קורה במערכת של משרד האנרגיה. זה נבדק על ידי מעבדה, תיקונים, הלוך ושוב, אם צריך לשפר דברים, לשדרג דברים, דברים משתנים. בסופו של דבר, המעבדה מאשרת את הדירוג ליחידות הדיור ומתקבלות תוויות. מהרגע שאושר הדירוג, חלה חובה של הצגת התוויות בכל מכירת דירה חדשה. בסדר? מה קורה אם אני עושה על בסיס בדיקת ביצוע? זו האופציה השנייה שדיברתי עליה. אני לא אחזור על 1 עד 6, זה אותו דבר, בסדר? אבל נוספים פה השלבים האלו. אם אני רוצה לעשות על בסיס בדיקת ביצוע, אז התוויות האלה שקיבלתי בהתחלה, הם עדיין יידרשו. כלומר, כי את הדירוג אני חייב לעשות לפני עלייה על הקרקע. זה חלק ממכוני בקרה לבנייה, האישור שלהם לעלייה על הקרקע. אבל אני בעצם נדרש להתקשר עם מעבדה מראש ולידע אותה ולעבוד איתה בשיתוף מלא בכל שלבי הקמת המבנה. הם צריכים להיות בשטח, הם עושים בדיקה בכל יחידות הדיור ובעצם מאמתים אותם, ובסיום תהליך הבנייה הם מוצאים בעצם תוויות חדשות, שהתוויות האלה הן תוויות על בסיס ביצוע. זה כתוב בתווית, אתם תראו, יש אופציה לפי מפרטים ויש אופציה בסיס ביצוע. היינו, בדקנו, זה תוויות שהאיכות שלהם, להבנתנו ולהבנת הרוכשים, היא תהיה גבוהה יותר ואמינה יותר. אופציה אחרת זה מבחינת בניין קיים. בבניין קיים יש אופציה שהיא רק על בסיס בדיקות ביצוע, חייבים להגיע לשטח ולבדוק, כי התוכניות ישנות, אנחנו לא תמיד יודעים מה בוצע ואיך בוצע, ולכן בניינים קיימים יידרשו בביצוע בדיקות בפועל, בשטח. קצת רגע, אנחנו אומרים שהדבר הזה הוא חלק מתקנות נוספות. אז אני רוצה להביא איפה החובה לדירוג משתלבת בתקנה לבנייה ירוקה. פה. בסדר? בעצם אופציה אחת היא שלב מקדמי שהוא וולנטרי. במידה ורוצים לדרג מבנה בדרגה שהיא גבוהה מדירוג B, אז אנחנו מדרשים לדרג את המבנה כבר בשלב המקדמי. עושים את כל השלבים כמו שהסברתי קודם, ומקבלים בעצם תוויות דירוג כבר בשלב המקדמי. זהו תנאי, ומאותו רגע חייבים להציג את התוויות. לא חייבים לעשות את הדבר הזה, בסדר? אפשר גם לא להחליט שהמבנה שאנחנו מדרגים לא הולך לעמוד או לקבל דירוג שהוא גבוה מהדירוג C, ובמידה, וזה המצב, לא חייבים לבצע דירוג בשלב הזה, אפשר למכור דירות בלי דירוג בשלב המקדמי, להגיש בקשה להיתר בנייה, לקבל היתר בנייה ולהתקדם, שהדירוג עוד לא חלק מהשלב הזה. התנאי היחידי פה הוא בעצם שהמבנה לא יוכל להיות מדורג בי ומעלה. אחר כך יש את שלב א' של הבנייה הירוקה. בתוך השלב הזה יש את החלק של דירוג אנרגיה למבנה, ומתוקף זה נגזר גם דירוג אנרגיה ליחידות הדיור, שבעצם מאותו רגע חלה חובת הצגת התוויות. עכשיו, מה שחשוב לדעת זה שכרגע מתבצע שינוי בנושא של רישוי, רן אני מניח שירחיב על זה קצת יותר, אבל בשביל לעלות על הקרקע, הדרישות של מכוני בקרה לבנייה, ואולי לא קורה היום בפועל, אבל עוד כמה חודשים זה כבר יקרה, יהיה תנאי להציג את שלב א' של התקן לבנייה ירוקה,
ומי שכך, דירוג אנרגיה יהיה תנאי לעלייה על הקרקע. אחרי קבלת תחילת עבודות, מן הסתם, כל המומחים פה לבנייה ירוקה מכירים את שלב ב' של התקן, שבשלב הזה במידה ורוצים ביצוע בפועל, רוצים תוויות לשדרג אותם לתוויות הביצוע בפועל, כמו שאמרתי, יהיה צורך להתקשר עם המעבדה המוסמכת, לעשות בדיקות שוטפות, לאמת ובעצם לקבל בסופו של התהליך תוויות על בסיס ביצוע, אבל זה לא חובה. יש אופציה שהיזם רוצה להישאר עם תוויות על בסיס מפרטים ותוכניות, אבל זה לא אומר שהמבנה לא ייבדק. אנחנו פה מנחים את המעבדות ואומרים שבעצם בשלב בדיקת שלב ב' ואישור שלו, המעבדה הבודקת תוודא שהדירוג אנרגיה מתאים למה שבוצע בפועל. במידה ולא, היא תתריע ליזם ותגיד לו, הדירוג שלך לא מתאים ואתה מחויב לעשות דירוג מחדש, כי נעשו שינויים שהם מהותיים במבנה. וגם פה יעשו דירוג מחדש, הוא לא חייב להיות על בסיס ביצוע עם כל הליווי, אבל הוא יהיה בדירוג על בסיס תוכניות ומפרטים, והוא יהיה חדש, בהתאם לשינויים שנעשו. דגשים, בסדר? אז קודם כל דגשים לחלק הזה שאמרתי, של השילוב לתקן לבנייה ירוקה. בשלב מסירת המבנה אנחנו מצפים שתועבר לרוכשים, תביא דירוג אנרגיה. תביא דירוג אנרגיה שהיא עדכנית והיא האחרונה שיצאה, במידה והיו שינויים. דבר נוסף, וחשוב שנכיר את זה, שבמסגרת התקן לבנייה ירוקה, בסדר? המשרד להגנת הסביבה עובד עכשיו על מערכת שתציג את כל המבנים, מתי אושר שלב א', כל שלב, והכל יהיה חשוף לכל הציבור ופתוח, ובעצם מהרגע שהושלם שלב א' בבניין בנייה ירוקה, התאריך הזה הוא יהיה תאריך שהוא מוכר לכולם, וחובת הצגת התוויות מהתוקף הזה היא משהו שכולם יכירו. זה לא משהו שיהיה ספק, כן חייבים להביא לי תווית, לא חייבים להעביר לי תווית. עכשיו תסלחו לי, זה יהיה עכשיו כמה הדגשים די מעמיסים. אני ככה מסכם את מה שאמרתי בכמה בולטים שבעיניי הם מאוד חשובים. שאחד, אסור להציג תוויות דירוג אנרגיה שלא הופקו במערכת המשרד. אין דבר כזה. והתוויות האלה תמיד יקבלו אישור של מעבדה מוסמכת. המעבדות הן מורשות גישה למערכת משרד האנרגיה, הן מי שעושות בפועל את הבדיקה ומאשרות. זו הדרך היחידה. כל דבר אחר הוא לא עומד בתקנה והוא לא חוקי. בכל מועד יש רק תווית דירוג אנרגיה אחת בתוקף, בסדר? כל פעם שנעשית איטרציה, נעשה עדכון, חייבים לידע את הרוכשים בתוויות העדכניות, תוויות קודמות יהיו לא בתוקף, וזה באחריות היזם להעביר לרוכשים. דיברתי על אופציה לבדוק תוקף חוקי של תוויות, כלומר מה התווית שבתוקף. ועוד דבר חשוב, תופס המחר, בסדר? המעטפת הרגולטורית של תופס המחר דורשת להעביר לרוכש מידע עדכני ונכון לגבי הדירה. במידה ונעשה שינוי מהותי, מחויבים להעביר לו תופס מחר חדש. שינוי של דרגת דירוג האנרגיה, מעט מאוד אופציות, הוא נתון מהותי. ושינוי בו דורש תופס מחר חדש וידוע של הרוכשים. גם שדרוג? גם שדרוג, שדרוג. למה שלא תרצה להגיד למישהו שהשתדרגה הדירה, נראה לי רק מעלה. מעבדה שעושה דירוג, אנחנו מבינים שלא בכל המקרים המעבדה שעושה את התקן, את ההסמכה או הבדיקות של התקן לבנייה ירוקה, תהיה המעבדה שביצעה את דירוג האנרגיה. אפשר לעבוד עם שתי מעבדות בנפרד, אבל חשוב שתדעו שהמידע הזה יעבור בין המעבדות בצורה שקופה ושוטפת. כלומר, מעבדה שמאשרת את התקן לבנייה ירוקה תקבל את הנתונים מהמעבדה שבודקת את הדירוג, בשביל שהיא תוכל להגיד האם התבצעו שינויים משמעותיים. החלק השישי גם נוגע לזה. הפקת תוויות, נגעתי בזה, הפקת תוויות על בסיס ביצוע, והגע בזה ליאור עוד מעט, היא תהליך שהוא קצת יותר מורכב ותובעני, אבל אנחנו, המשרד, מתכנן קמפיין מאוד גדול בשנה הבאה. אם אתם ראיתם עכשיו במונדיאל את הקמפיין של דירוג אנרגיה למוצרי חשמל, זה משהו בסדר גודל הזה, שמכוון לדירוג האנרגיה ליחידות הדיור, ואנחנו הולכים להדגיש שדירוג על בסיס ביצוע הוא אמנם דורש תשומות, אבל הוודאות שלו והערך שהוא נותן לרוכש לא יסולא בפז. ניתן להוציא תוויות על בסיס ביצוע רק לחלק מהמבנים, גם שאלה שעלתה הרבה פעמים, רק לחלק מהדירות. אפשר להגיד, חלק אני עושה להם על בסיס ביצוע, חלק רק על בסיס תוכניות ומפרטים,
בחירה של, של היזם, ובעצם אנחנו מציעים גם בראי התיקונים והגרסה החדשה של התקן וגם בראי הדרישות האלה, אנחנו ממליצים לרשויות המקומיות לבחון את הדרישות שלהם, בעצם את הדרישות הנוספות שדורשים ברשויות מקומיות מסוימות במסגרת היתרי בנייה למבנים וליחידות דיור. מועדים, בזה אני אסיים. אתמול נכנס התיקון למפרט המחר לתוקף, ומי שלא התעורר, חשוב להתעורר ולהכיר שזה מחייב. ראשון לראשון, זה תאריך קצת דינמי, זה יכול להידחה בחודש, אולי גם בחודשיים, אבל אנחנו בשלבים של סיכומים אחרונים, והתקן, הגרסה החדשה של התקן, צפויה להתפרסם חודש, חודשיים ראשונים של 2023, שיתר התאריכים פה יידחו בהתאם לזה. סליחה, פה, במהלך 2023, ניתן יהיה לדרג יחידות דיור, גם יהיה שנה של מעבר, בסדר? ניתן יהיה לדרג גם באמצעות התקן הישן, וגם באמצעות התקן החדש. לא תהיה עדיין חובה של דירוג באמצעות התקן החדש, והחל מהראשון לראשון, או שוב, אם זה ידחה בחודש או חודשיים, אבל שנה מהאישור, התקן יישאר, התקן הישן יישאר בתוקף, רק לדירות שהופקו עבורם תוויות, באמצעות התקן הישן עד המועד הזה. דירות שלא הופקו תוויות מתועדות במערכת משרד האנרגיה, יהיו מחויבות בביצוע על בסיס הגרסה החדשה של התקן, ובעצם מה שבאים להגיד פה זה שאם הוצאתם תוויות, בסדר? ועכשיו יש שינויים במבנה, או רוצים לעשות את שלב ב', אתם עדיין תוכלו לעבוד עם התקן הישן, לא יידרשו לשנות את כל המבנה והפרמטרים. ונגעתי פה בכמה אספקטים של שוב, בשיתוף פעולה עם רן, אגף לבנייה ירוקה והמשרד להגנת הסביבה, שאנחנו מדברים על תוספת של ניקוד נוסף למי שכבר בשנה הזאת ישתמש בתקן החדש, זה יעזור לנו ללמוד, להכין את המערכות. ויש גם תוכנית שאני לא אכנס לזה, אבל לעשות רוויזיה בתקן לבנייה ירוקה, לעדכן גם אותו, ומן הסתם נגזרים מועדים שרלוונטיים גם לתקנות שלנו בהקשר הזה. דבר אחרון, יש פה כתובת מייל, תקנות, את אנרג'י, חטיבת אנרגיה מקיימת, עם מי שאחראי על הנושא הזה, מי שמאגד את המערכת, את מערכת התוויות. אני בחודשים האחרונים בדיוק פייז אאוט מהחטיבה הזאת ליחידת המדען הראשי, אני עדיין זמין לכל הנושאים האלה ואני אדאג ללוות את החלק הזה של דירוג אנרגיה ליחידות דיור עד הסוף שלו. זהו, שיהיה לנו הרבה בהצלחה.